בהפגנות כאלה אתה לא מרגיש לבד, כי אתה לא קיים. אתה רק עוד פיקסל בנחיל אדם. אם כולם נלהבים, גם אתה נלהב. אם הם זוהמים, אתה בוער איתם. עם דורש צדק חברתי! עם דורש צדק חברתי! עם דורש צדק חברתי! עם דורש צדק חברתי! שירותי רווחה הם לא מכשול שעומד בדרכו של השוק החופשי. הם מה שמאפשר לצגצג. אבל סגסוגם של האזרחים בחיים במדינה הזאת חשוב לא פחות! אבל אם אתה לרגע מסתכל מהצד, פתאום אתה מתחיל לשאול את עצמך, מה לעזאזל אני עושה כאן? איך אני, שבסך הכל חיפשתי דירה, עומד עכשיו על במה, וצורח כמו מטורף על צדק חברתי. ומי קיבין עם את כל האנשים המיוזעים האלה, שאני מחבק ומנשק עכשיו, כאילו היו החיי העבודים? אולי מהצד זה נראה שאני בן אדם חברותי, ואלה החבר'ה שלי, שגדלתי איתם כל השנים. אבל למעשה הכרנו בפייסבוק, לפני בסך הכל שבועיים ושלושה ימים. שנינו, המחשב האישי ואני, נולדנו בדיוק באותו חודש ואותה שנה, יוני 1976. הוא עם 4K זיכרון בסך הכל, ואני כמעט ב-4 קילו. כשקיבלתי אותו במתנה לבר מצווה, זאת הייתה אהבה ממבט ראשון. במשך שנים, המשחק המפגר הזה היה החבר היחידי שלי. ולכן הייתי גם אלוף בפייסבוק, כי גם פייסבוק הוא בעצם משחק די פשוט. צריך לאסוף חברים באמצעות מילים, מדי פעם להעלות תמונה עם כובע טיפשי כדי לשעשע את כולם, ולפעמים גם צריך לצאת ולהצטלם עם אנשים אחרים, שלא יחשבו שאין לך חיים. זה משחק נפלא. בכל יום אתה עולה שלב ומוסיף חברים חדשים. כמה קל להתחבא מאחורי המסך. שיחות נפש לתוך הלילה עם זרים מוחלטים. ואם מתחילות פתאום מריבות, אפשר פשוט ללחוץ unfriend, והחבר מיד נמחק. לא נורא, בכל זאת, יש לי 5,000 אחרים. בגיל 60, אבא שלי היה יכול להביט אחורה בסיפוק, ולהגיד לעצמו שאין טעות אחת שהוא לא עשה, חוץ מאחת. 40 שנים של חברות אמת, בלב ובנפש, ברציפות, ללא מריבה אחת. בצבא, בעבודה. באהבה, במשפחה, ביחסי גומלין, בקשרים עם חברים. הבונוס האמיתי בפייסבוק אתה מקבל פעם בשנה. כשאלפי החברים מציפים אותך בברכות. אבל היחידי שנתן לי מתנה אמיתית היה בעל הדירה שלי. הוא הודיע שהוא החליט לסיים את ההתקשרות בינינו אחרי 8 שנים בהם הנכס שלו היה בשבילי בית. הקיצר, מישהו מכיר דירה שמתפנה? ידידה שלי מפנה דירה בבוגרשוב, חדר וחצי, אבל היא עולה 3,900, לא כולל ארנונה. רוצה דירה בפלורנטין? יש אחלה דירה, אבל מעל הרפדיה, 2 חדרים, 4,200 שח. היי רגע, מה שלומך? אנחנו לא מכירים, למרות שחברה שלו בפייסבוק, קוראים לי דפני ליף, וגם אותי מפנים מהדירה, מוכרים את כל הבניין להשבחה הזונות. יום חמישי הבא אני מפנה את כל הדברים שלי במקימה על ברוטשילד, גם במחרה מחירי הדירות, וגם בגלל שבתחס אין לי איפה לגור. הקיצר מצטרף. הפעם האחרונה שהצטרפתי לפעילות חברתית הייתה בדיוק לפני 20 שנה. כשהייתי ילד כאפות, שמן ודחוי. היחס לבעלי חיים? אני בכל אופן צמחוני. אני גם השתתפתי בהפגנות ובפעולות שנועדו לעזור לבעלי חיים.
גם בתל אביב, יחד עם כל אננוס, וגם בראשון. ואתה? למרות שבאמת הייתי צמחוני, צרותיהם של ההולכים על ארבע לא ממש הטרידו אותי באותה תקופה. אמא שלי מצאה בעיתון מודעה על התארגנות של בני נוער להצלת בעלי חיים, ושלחה אותי לשם, בתקווה שסוף סוף יהיו לי חברים. זה לא עבד. כל הילדים באו לשם רק כדי להתמזמז ולהתווכח אחד עם השני. ואני הייתי פחדן מדי כדי לעשות את שניהם. שני פרנק, פרנק אחד, חצי פרנק. הסתפקתי במה שהחיים יכלו להציע לי כתחליף. איסוף מטבעות, משחקים במחשב ואוננות אובססיבית. חמש לי, אחת גרושל. את בעלי החיים לא הצלנו אז, וגם חברים לא מצאתי. ולא הייתה לי שום סיבה לחשוב שהפעם זה יהיה אחרת. אבל האמת, פשוט לא היה לי מה להפסיד. בחרתי את החולצה הכי מיוחדת והכי מהפכנית שמצאתי. אהלן, ג'ולס. מה קורה, אחי? אתה כבר קפטן אינטרנט פתחת? יהיה פה סקייפ ואנחנו נתחבר... יש החולצה בירושלים נפגשת. שלום. בואו נעשה כל אחד יגיד מי הוא, איך הוא הגיע לכאן ולמה הוא פה בעצם, אוקיי? וכמה הוא משלם. בן זונה. נראה לי שבערב, ערב אחרי שראינו דירה עם תקרת אסבסט ו... מקלחת שממוקמת בדיוק מעל האסלה, זה לא התפוצץ הדוד באמצע המקלחת. אוי, זה. אה, אין לפעל חלק מהתקרה פה, לפני כמה זמן. דירה חולקת, באמת. אני פה כי אם זו הייתה איזושהי שאלה אמורה להיות, כי פשוט אני פעיל חברתי וזה לא רלוונטי מי מרים מחאה ואיפה אנחנו, אני כאן כדי להעצים אותה. ולקשר אותה לאמירה רחבה יותר. כל הזמן שביליתי בעמוד הפייסבוק, אני לא יודע אם ראיתם את התגובות שלי שהיו על סף התפרצות כל הזמן, גיליתי עד כמה אנשים בכלל לא מסוגלים לדמיין איזושהי אלטרנטיבה למה שקיים היום. אז אם הרוב קובע, אז בוא נשחק את המשחק הזה. בוא נהיה הרוב ונקבע שאנחנו נגן על החלש. שזה אנחנו, שזה כולנו בעצם. כרגע לא מתואם עם משטרה עם שום דבר, נכון? שום דבר. רוב הסיכויים שיבואו ויזרקו אותנו, יתפסו את הג'ינג'י, יתפסו את השחור, ואת זה עם השער הארוך. זה הכל! זה מה שיקרה! כן, נכון. עומד הקצין משטרה שמסמן אותו, והיסמניק שעומד מולך נותן לך ביתה בביצים, ואחר כך גוררים אותך, ופיקת הגורגרת שלך תזוז ותמצא את עצמך במיון באיכילוב. חבר'ה, זה קרה לי, זה לא בדיה. זה קרה לי במרץ השנה. פיקת גורגרת? ביתה לביצים? איך הגעתי למצב הזה? אני בסך הכל ילד טוב מראשון, שאימא שלו תמיד אמרה לו שאסור להסתבך עם שוטרים, כי תיק פלילי זה כתם לכל החיים. ואם יום אחד ארצה להיות חבר כנסת, כמו שאבא שלי תמיד רצה, לעולם לא אוכל. מי מהקבוצה הזאת יהיה מוכן שיהיו לו אזיקים על הידיים על הרגליים? זה מה שעדי שאל, למעשה. מי מוכן לייצר? לא. אתה רואה הג'ינג'י, זה עם השיער הארוך. כי אני כבר קיבלתי הצעות מכל מיני צינור לילה ודברים כאלה לבוא להתראיין באולפן עם אוהל, כל מיני שיט כזה, אוקיי? על הזין שלי, אוקיי? אם יש לי זמן ללכת, לא! אם יש לי זמן ללכת לאולפן, יש לי זמן ללכת בשביל לבוא ולהם. עכשיו השאלה, איך בעזרת המוחות היצירתיים פה, ואתם האנשים לעניין הזה, איך באים ועושים כמה שיותר קליפים מגניבים ביוטיוב, כמה שיותר דיברת על איזשהו פודקאסט? כיוון שעבדתי כמה שנים בפרסום, ויש לי ערימה ענקית של חברים במחשב, קיבלתי את התפקיד הנכסף של קצין פייסבוק. תפקידי היה לשלוף את החברים מהאוסף שלי, ולהביא אותם בשר ודם לכיכר. ניסיתי להתחבב על חבריי החדשים, והשתדלתי בכל הכוח לשחזר את מיומנויותיי החברתיות שהתנמנו לגמרי במהלך השנים. אבל לא הצלחתי להגיד שום דבר, חוץ מדברי התרפסות וחנופה מגושמת. גמור, התרשמתי מאוד מהמסמך שכתבת. התרשמת? ממש התרשמתי. אני שמחה. שלום, שלום. שאלת אלפים גלים, אתה נחל. תודה. בר לאדמה, כאילו. ציוני. מוכנים? תגידו אוהל. אוהל! אני גם חייבת להגיד, אנחנו צריכים להיות כמה שיותר בתור קבוצה. כאילו, אני יודעת שאנחנו כולנו בלוז מטורף, אנשים פה עובדים שעות מטורפות, ואני רואה שכולם גמורים, עם אדרנלין אבל גמורים, אבל כמה שיותר תתקשרו אחד עם השני, אני ממש מבקשת שאנחנו לא יוצאים מכאן בלי שלכולם יש את הטלפונים של כולם. מצלמות סטילס, מצלמות וידאו, כמה שיותר יהיה לנו תיעוד של זה, עדיף, אוקיי?
קרם הגנה, ממש לחשוב כאילו זה טיול שנתי ואנשים צריכים להעביר רשימת מלאי. שלי, אני הבאתי לך את האוהל. אתה יודע איך להרכיב אותו? זה מהאלה שיש להם משטח כזה, ואתה יודע, אתם שני ברזלים, אתה בוטה, זה לא סיפור. יעזרו לי כבר, זה בסדר, תודה. מלונה. מתייחסים אליהם כמו כלבים, לא? תגיד לי, מה זה הדבר? זה לא יכלת להביא שובך? לפייסבוק. אנחנו ההומלסים החדשים. אין לנו בית, אבל יש לנו לפטופ, ואנחנו לא מפחדים להשתמש בו. אבל מהפכות לא קורות בפייסבוק. גם המהפכה הצרפתית התפשטה אומנם תודות למהפכת הדפוס, אבל הוכרעה בכיכר. והערב, 14 ביולי, שבצירוף מקרים נפלא נופל על יום המהפכה הצרפתית, במקום כיכר הבסטיליה, תהיה לנו כיכר הבימה. אך הסיסמה, חירות, שוויון ואחווה, תישאר רלוונטית מתמיד. זה היה כל כך מפתיע. חברי הפייסבוק הלילים שלי, שבקושי יצאו מהבית, הופיעו מאוססים בשדרה. הם החזיקו ביד אוהלים שעדיין היו סגורים באריזה, וכלי נגן החברים שמעולם לא נגנו בהם מחוץ לבית. בצבא, זאת הייתה הפעם הראשונה שישנתי באוהל. אף פעם לא יצאתי לטיולים שנתיים. הרגשתי פתאום אבוד קצת בין כל כך הרבה אנשים. אבל בלילה השני, מישהו מזג לי ירק. קולות! בלב הפנימה! נפש יהוד! הראשון, אני זוכר כמו לילה אחד ארוך. זאת הייתה הפעם הראשונה שלא הרגשתי שריקוד הוא בעצם דבר מטופש, שבו אנשים מנופפים בגפיים רק כי יש מוזיקה. לא הצלצתי כל הזמן על האחרים כדי לוודא שאני עושה את התנועות הנכונות ולא נראה מגוחך.
בבוקר קמתי לפני כולם, מוכן ומזומן ללכת הביתה. היה סוף שבוע נפלא, חוויה חדשה, סיפור יפה לספר לנכדים, עם תמונה למזכירת בעיתונים. אבל אין ברירה. היום כנראה אצטרך לחפש דירה. חיכיתי בחרדה לשוטרים, שיבואו לפנות אותנו כמובטח עם ביתה לביצים. אבל עד הערב, לא רק שלא פינו אותנו השוטרים, הגיעו עוד 100 אוהלים חדשים. כולם שאלו אותנו, מה עכשיו? לא היה לנו מושג מה עכשיו. אבל כל עוד היינו ביחד, גם לא היה אכפת לי. מציגים את דפני, היא אומרת את מה שניסחנו. כל השאלות. אין לנו תשובות לתת לשאלות. לא עונים. הם הולכים לשאול מה יהיה ביום שבת, טטטטטטטה. סוזי ספרייז. תבואו ביום שבת, אנחנו נצטרך... לענות או לחייך? בלי בוקר. לענות או שאתה תענה? כולם יושבים שם, מחויכים, אבל לא... לא הבנתי מה רוצים ממני. לחייך? לעשות פרצוף רציני? לענות? ניסיתי להיראות כמו האנשים החשובים שראיתי במסיבות עיתונאים בטלוויזיה, ששומרים על פרצוף רציני ועושים כל הזמן כן החלטים עם הראש. עד שהגענו למצב בו איננו חופשיים עוד. אנו משועבדים. אנו קוראים לכל ערי האוהלים ברחבי הארץ להגיע אל כיכר הבימה כדי לאחד את קולותינו לשאגה אדירה. שתרעיד את זגוגיות החלונות הגבוהים, בעצרת ביום שבת. טוב, אבא, אין לי כוח לדוקח. מה? אין לי כוח לדוקח, אני אומר. נראה אותך גיבור. מה? סליחה. למה אתה שלילי? למה אתה בא שלילי? לא, אני אגיד לך למה. נראה אותך גיבור. אני רוצה גיבור על הבנקים, לא על הממשלה. אתה לא מבין, מה זה הבנקים? הבנקים עושים מה שמותר לפי החוק. ומי אחראי על החוק? כל הממשלות. זה מה שאני אומר, זה לא עניין של שמאל וימין. אבל הם הגזימו. הממשלה הזאת הגזימה. עשתה, כולם, כל הממשלות השתינו בבריכה, הממשלה הזאת השתינו במקפצה. נראה לך הגיוני שכולם יגרו פה? נו, קרו לכל, זו דמגוגיה מטומטמת. אני דיברתי עם מישהי... כשהייתי ילד, אבא שלי היה ראש הממשלה. כל ערב, אחרי שהוא וחבריו חזרו מהעבודה, הם היו מתכנסים לקבינט כלכלי-חברתי מול הטלוויזיה. אני לא יכול לעשות את זה לבד. ממשלת הספה של אבא שלי הייתה מהרציניות והפלטניות ביותר שקמו לנו. לא! גם מי? ערב אחד החליטה לתקוף בעיראק כדי לשמר את כושר ההרתעה של ישראל, ובערב אחר החליטה דווקא להבליג בלבנון. להפציץ באיראן? כן. או לא? להפציץ אם יש מידע מדויק. ברור. לא. ראש מוסד יכול להתפטר באמצע הכהונה? הוא לא. הם היו צועקים כל כך חזק, עד שהייתי מתעורר וצועק. אבא, מה קרה? המבין יביא... שום דבר מתוקי. סליחה שהערנו אותך. תחזור למיטה. וחזרתי למיטה. לשנים. שנים שבהם פוליטיקה נראתה לי עניין לגדולים. גם שכבר הייתי בין יותר מ-30. ערב טוב לכולכם, ותודה שאתם כאן איתנו. בחלומות הכי פרועים לא חשבתי שבכך שאבד את הדירה שלי, אני בעצם אמצא בית. ראש הממשלה, גרמתם לנו לוותר על החלום הישראלי, בו כולם בשביל אחד ואחד בשביל כולם, ודחפתם לנו לגרון את החלום האמריקאי. במקום שיתוף פעולה, תחרות לא הוגנת, מושחתת, פרועה. עד שהתעוררנו פתאום באמצע החיים, וגילינו שאנחנו אפילו לא יכולים לזכור דירה. ראש הממשלה, תפנים טוב. דירה זה לא נדלן, דירה זה בית. לך יש בית, אפילו שניים. גם לאהוד ברק יש בית, אפילו מגדל. גם לאולמרט יש בית, לאריק שרון יש חווה שלמה. גם לפרס, לרבין, גם לשמיר, לכולכם היו בתים. הזכות הבסיסית הזאת נגזלה מאיתנו, אנשי מעמד הביניים, רוב רובה של מדינת ישראל. ראש הממשלה, תפיל טוב. דירה זה לא נדלן, דירה זה בית. לך יש בית, אפילו שניים.
גם לפרס, לרבין, גם לשמיר, לכולכם היו בתים. אתה מכניס את רבין? לא, אז תראה, אבל תורית, רציתי להראות להם באמת שזה באמת לא עניין של ימין ושמאל, באמת עניין. זה לא פופוליזם זול, למרות שאולי זה נשמע ככה. ואני לא כותב לך בדרך כלל, אבל כתבתי את זה ככה כדי ש... כי זה נורא נכון, כי באמת לא אכפת להם. כשאתה יושב בבית ממוזג, והקירוב, ומעשן סיגר ומשותה ברנדי, באמת קשה לך אם אתה לא בן אדם נורא חומה מחתחילה, זה שיש אכפת לך. לא, אבל את המחאה הזאת יש כתובת נורא ברורה, זה לא ממשלה. אז להגיד רבין? אז תורידי את רבין. אני שואלת אותך, להגיד רבין זה לא מסוכן? זה לא מסוכן. זה משפט אחד, שיוציא אותנו לא מנותקים, לא סנובים, מודעים להכל, כואבים את כולם, לא מפוקסים רק על הצרות שלנו. אחרי שבמשך שנים ארוכות נדרשו רשת אדירה של סיבים אופטיים, שרתי ענק ולביני תקשורת, כדי להעביר את הכיתורים שלי בפייסבוק, לראשונה היו למילים שלי תפקיד באמת חשוב. כן, אנחנו עכשיו מתפסים את זה, זה הכל. פרינט, לאן זה יוצא? משהו שלא יהיו בטוחים, יכולה פשוט לפרוק אותו. ערב טוב לכולכם ותודה שאתם כאן, איתנו. ערב לפני שהקמתי את העול שלי לפני שבוע ויומיים, פחדתי שיהיה שם לגמרי לבד. לא ידעתי אז שגם לכם כואב. אתה... כל התיקונים שלי לא פה. זה הגרסה שאורלי ולא אורלי, סתיו, איזה תיקון שלך לא פה? אתה כן פה? לא. ממש לא בסדר, רגב. רגע, שנייה. ממש לא בסדר. נכון, זה לא בסדר. כל חיי, כשעברתי מאוחר בלילה ליד חלון של מישהו, ועוד דלק באור, אוטומטית אהבתי אותו. כי אם אנחנו לא נאהב אחד את השני, מי אוהב אותנו? מי אוהב במדינת היומיום את האנשים שכל כך רוצים אבל מפחדים לדרוש את מה שהחיים הבטיחו להם כשהיו ילדים? דפני לא קרא בסוף את הנאום שכתבתי לה. וגם יכולתי להיעלב מכך שהיא צעקה עליי, כאילו הפכנו פתאום להיות מפקדת וחייל. אבל משום מה זה לא הפריע לי. האגו המשונן שלי, ששנים דקר אותי מבפנים, כדי שאזכור לא להתבלבל בין אני לבין אתם, נמס. אתה יכול לסגור את המחשב רגע? רגל, תסגור את המחשב רגע. אני רוצה להגיד לך משהו. גמרנו. תפסיקו עם המחאה הזו. מה עכשיו התחלנו? מה עכשיו התחלנו? אתה לא מבין, או שאתם לא מבינים, שאתם עוזרים למחבלים? אתה לא מבין שהם רוצים שאנחנו נערים בינינו. זה לא ברור לך? זה לא מריבה בכלל, להפך מריבה, זה כל העם. אבל אתה לא מבין שהמטורף הזה, עוד מהנציב פצצת אטום, יעתיר אותה עלינו, ואתם לא תהיו פה. אתה והחברים שלך, זה לא ברור לך? במרכז השכונה שבה גרתי כל חיי, מונח כל השנים בשלווה תותח קרוב 75 מילימטר. רק ביום הזיכרון הוא מימש את יהודו הרשמי כמצבה לחללי צה"ל. ובשאר הימים שימש כמתקן שעשועים לדורות של ילדים. לי היה קשר מיוחד אליו, כיוון שכנאו היה מכוון הישר לחלון ביתנו שבקומה הרביעית. אפילו שכבר שנים הוא לא פועל, התותח הזה היה מאוד יעיל. כי בכל פעם שהעניינים של אבא שלי עם הבנקים הפכו לבלתי נסבלים, ואבא שלי החליט סוף סוף לקום מהספה לפתוח את החלון ולצעוק לכל עבר על הצרות, חייך אליו התותח מלמטה, והזכיר לו שלא כדאי לכעוס בגלל הדברים הקטנים בחיים. כי בכל רגע אויבינו יכולים לחלותינו.
אבא היה חוזר במהירות לספה, וציין לעצמו שהוא צריך להיות מאושר. סוף סוף יש לנו ארץ. השואה נגמרה, ואסור לנו לצאת כנגד המדינה. העם דורש צדק חברתי! העם דורש צדק חברתי! אני עשיתי רווחה כבר. אני עמדתי לרווחה, כתבתי משהו חדש. מה? כתבתי, כאילו, שכתבתי את זה. יאללה, מה קורה? ריאות, ריאות. לא, אני אמורה, אתה יכול... אני עשיתי רווחה. תמיד השתדלתי לכתוב במקום לדבר, כי את מה שאני אומר בדרך כלל לא מבינים. אני מדבר מהר, ממש מהר. כשהייתי קטן, ההורים שלי לקחו אותי לשתי פסיכולוגיות. אחת אמרה שהמוח שלי רץ מהר מדי, והשפתיים פשוט מנסות להדביק את הקצב. השנייה חשבה שככה, אם אני אומר משהו לא טוב, אני יכול מיד לתקן. היא צדקה. כלפי חוץ, אני מנסה לרצות את כולם. אבל עמוק בפנים, חי חיים אחרים. בודדים. אבל הערב, אנסה לדבר הכי לאט שרק אפשר, שיבינו כל מילה. לפני שבועיים וחצי, בסך הכל, התקשרה דפני, אלינו. אהלן, אני דפני, אני רק חברה שלכם בפייסבוק, אני לא מכירה אתכם. רציתי להגיד לכם שהחל משבוע הבא אין לי איפה לגור. אני מתכוננת לעבור לגור באוהל בשדרות רוטשילד. אתם יכולים לעזור לי להפיץ את זה? ובעוד, היא ממשיכה לספר לכל אחד מאיתנו בלהק נאורים, בשצף קצף על תוכניותיה גרנדיוזיות שאז נראו לכולנו, אני חושב, קצת דמיוניות. אני באופן אישי שמתי לב שבראשי מתחילה לנגן פתאום שיר ישן, רק במילים קצת שונות. והשיר הזה היה בשמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה עמדה ושאלה, למה? למה? וכל השרים וכל הנגידים וכל המנהלים וכל היועצים וכל 120 חברי הכנסת ואפילו ראש הממשלה עומדים חברי פנים ולא מוצאים תשובה. אז אף אחד מאיתנו לא ידע אם לדפני יש שתי צרות בשמלה אדומה, וגם לא ידענו איך אף אחד אחר מאיתנו נראה. התקופה הזאת קלעה אותנו בתוך מחשב בבית שלנו, רחוק, רחוק, רחוק מאחד מהשני. ומהרגע שנפגשנו, ידענו שאנחנו דורשים תשובה אמיתית. אנחנו ממשיכים, לא נגמר. סואל. עובד סוציאלי, אני רוצה להודות לך על הנאום המרגש. ורבות השתתפו בצעדה שיצאה ממעל המחאה, סמוך לכיכר הבימה לעבר החלום מוזיאון. לראשונה בחיי הבוגרים, הרגשתי שיש לי חבר'ה אמיתיים. אתה יודע שאת התמונה הזאת, אתה תראה גם עוד 40 שנה לילדים. שכרנו אוטובוס ויצאנו לכל הארץ להפיץ את הבשורה. אין ולא היה שום סכסוך בין אף מגזר באוכלוסייה הזאת למגזר אחר. כולם יכולים
לסגסג. אין שום ויכוח בינינו לביניכם. אין אנחנו ואתם, אנחנו כולנו התושבים של המדינה הזאת. העם דורש צדק חברתי. הוא העם, מי זה בא? מדינת הרווחה. הוא העם, מי זה בא? מדינת הרווחה. העם דורש מעבר חברתי. העם דורש מעבר חברתי. אני רוצה לומר שמעבר לכסף שאנשים דורשים וכל התנאים שאתם דורשים, אתם לא יודעים מה שיש בתוך המערכת. אני כל כך נרגשת, אין לי עכשיו כוחות, אני אפסיק בהזדמנות הראשונה שאני אוכל, מי שירצה לשמוע. אז אני חיכיתי לכם ואני מודה לקהל הנכבד הזה שהגיע לכאן. אני מודה לכם, מודה לכם, מודה לכם. תנו מהמרפסת, המדינה קורסת. אני מכיר אותו. הפרצוף שלך מוכר לי יותר מכל זמר, אפילו יותר מחבר כנסת. רק מי אתה שתהיה בר, מאיפה אני מכיר אותך? מהאוהלים, בן אדם, בבלגן, מההפגנות. אתה דיברת בטלוויזיה. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. זה פעם ראשונה, אני אין לי שום דבר, כל החברים שלי זה אשכנזים, שתדע לך. אני מיוד השרון, תקשיב. זה פעם ראשונה שכאילו, כאילו אשכנזים מרימים מחאה כזאת שהמדינה לא שולטת. הרימה ידיים, היא לא יכולה עליכם. על המזרחים, אני לא זוכר, הייתי ילד או לא נולדתי. לא זוכר שהיה את המהפכה, לא יכלו עליהם, ופה יכלו עליהם במכות ובסוסים. ובקרשים, ככה קראתי בעיתונים. אבל הלחם, הם לא יכולים. אתם כוח. קח, מה אתה רוצה, לשתות משהו? לבריאות. איזה חמוד שלי. קח, תשתה לבריאות. חמוד שלי, תודה. אבל אתה יכול לרוץ לכנסת? יאללה. בהליכה. בהצלחה. צריך בחירות, העם דורש בחירות. העם דורש בחירות. ביבי, תתעורר. עכשיו תשתה טרופית, אין לנו כסף להאכיל את הילדים, בי, בי, תתפטר, לא צריך אותך יותר, רוצים הרב, דורש, Sometimes I wonder why I spend the lonely night dreaming of a song, the melody. כולם שוב שאלו אותנו, מה עכשיו? האמת? שוב לא היה לנו מושג מה עכשיו, אבל אחרי שהגיעו יותר מ-300,000 איש להפגנה השלישית, זה כבר נהיה עסק רציני. וכולם הפסיקו להתייחס אלינו כמו לילדים האוהלים, וציפו מאיתנו להיות ממש מנהיגים. אנחנו אמורים להיות ביחד, אבל עצוב לי שארבעה אוטובוסים מגיעים ביחד. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? ארבעה אוטובוסים, אחי, אתם שמה. נשמה, נשמה שלי. אני לא אחראי על אוטובוסים, אבל למרות זאת, אני ש... אבל אתה... אל תצעק עליי, אל תצעק עליי. אז אני אומר לך, תקשיב. מהכיס שלי הוצאתי 1,200 שקל. אנחנו פה עמל של הורים לילדים צריכים מיוחדים. כן. ואחרי הסוף של הסוף, אנחנו עוד יותר אחריו. אתם מתעלמים מאיתנו. אף אחד לא מתעלם מכם, תן לנו לנשום, די. די, אנחנו לא מתעלם אף אחד. מי אתה חושב שאני? אתה חושב שאני ממשלה? אני בן אדם כמוך, תנו לנו לחיות, תפסיק להתנהג ככה. קודם כל, המשכורת של חבר כנסת זה כ-36,000 שקל. בנוסף לזה,
יש לך תקציב לביגוד. עזוב, עזוב, מה? מה זאת אומרת זה זור? משכורת 36,000 שקל זה לא טוב? לא? זה טוב. 36,000 שקל. לא טוב תקציב ביגוד 3,000 שקל. לא טוב מכונית. לא טוב עוזרים פרלמנטריים. אתה רוצה לנאום, בבקשה, אתה נואם, כולם. בערוץ הכנסת שומעים אותך, בכל מקום שומעים אותך. אני לא מבין למה, למה זה לא מספיק משכנע אותך להתעסק בפוליטיקה. אף אחד לא בסדר, יגידו כל הכבוד, יפה, עשיתם, הגעתם, היסטוריה. אבל מה? איפה ההמשך? כנראה שכל ההורים של החברים שלי עשו להם בדיוק את אותה שיחה שאבא שלי עשה לי. כי בין לילה, כולם נראו ודיברו אחרת לגמרי. בעיניי זה סופר חשוב, יש פה אנשים אחרים שחשבו שזה לא חשוב. זה תהליך עבודה, משותף, כדי שכולם ירגישו חלק. אז אני לא מרגיש חלק. צאו מהאגו הזה, בבקשה, אני מתחנן. אין לכם מי לדבר, נעשה קבוצות דיבור, נעשה קבוצות דיון. אבל יש זמן למקצוע. יש פגרה, בסוף אוקטובר. הסתכלתי שוב בחבריי החדשים ותיקים, ונזכרתי פתאום במורה שלי לאזרחות פאני, שכששאלתי אותה לפני הבגרות, מה זה בעצם פוליטיקה? היא חשבה רגע ונתה, פוליטיקה זה המאבק על הכוח. הבנת? האגו המשונן שלי, שרק לאחרונה למס, התחיל שוב לדקור אותי מבפנים. במסיבת העיתונאים הבאה שלנו, כבר לא עשיתי שום כן החלטי עם הראש. ישבתי באמצע והייתי פוליטיקאי מדופלם. חזר ראש הממשלה שוב ושוב ושוב על המילה אחריות. אולם תגובתו לדרישותיהם של מאות אלפי הישראלים שהפגינו אמש איננה אחראית. ואיננה נוסעת עמה כל בשורה חדשה. אבל יש כלל שאז לצערי עוד לא למדתי. פוליטיקאי לעולם לא הצטער על משהו שהוא לא אמר. היום ראיתי פקחים שניסו לפנות כמה אוהלים בשדרה. אני קורא להם מכאן. אל תשתפו פעולה מהממסד. אל תתנהגו כמו קאפוים קטנים. זאת גם המחאה שלכם. תגיד לי, אתה נורמלי? סבא וסבתא היו מתאבדים בקבר, אם לא היו שומעים את זה. קאפו? אתה יודע מה היחס של יהודים בכלל נושא הקאפו? לא, נו, זה בפייסבוק כתבתי את זה. לא, כתבתי בפייסבוק, לא אמרתי את זה בשום מקום אחר. אבל אתה יודע מה זה היום פייסבוק? היום פייסבוק זה לא עניין של אתה אומר את זה פה לשכן. אני מבקש ממך, עכשיו אתה הולך ומתעצב. שאלה עכשיו מה אמרתי את זה. אז קודם כל אני רוצה נורא להתנצל על האמירה הזאת. זה משהו שכתבתי בפייסבוק שלי, ששם יש את חבריי שמכירים אותי, מכירים את העובדה שאני נכד ניצול של ניצולת אושוויץ ולניצול בוכנוולד, והשואה היא חלק משמעותי בחיים שלי. אבל אני, כיוון שאני לא פוליטיקאי מנושא, שכחתי שגם אנשים אחרים מביטים בפרופיל שלי בימים אלה. אז קודם כל אני רוצה להתנצל, ואם מישהו נפגע מעניין הדימוי הזה, זה ממש לא מה שהתכוונתי. אני רוצה להגיד לכולכם באופן חד וחלק. חד וחלק. ברק, אני עצבנית, תפסיק כבר, כאילו. אין, אני לא יכולה לשלוח כל הזמן בדיוק. בסדר, אז אני אנסה להירגע רגע ואז אני אדבר, אוקיי? אבל אני רוצה להגיד לכם באופן חד וחלק, זוהי העצרת האחרונה. אחרונה שאנחנו מתמחים בה על מישהו. נקודה. אין לי דרך יותר להגיד את זה. אני לא יודעת מי אתם חושבים שאתם. תרשו לי רגע להתפוצץ. אני לא יודעת איך אתם חושבים שההפגנות הקודמות הופקו, או איך התקשורת נעשתה, או איך גיוס הארגונים והכספים נעשה. אני לא יודעת מה אתם עשיתם פה בשלושה שבועות האחרונים, במקום ללכת למאהלים, ולבנות ארגון, ולעשות שם עבודה, אין לי מושג מה עשיתם חוץ מלהתראיין ולעלות לכנסת. אתם לא עשיתם את העבודה. אתם לא עושים את העבודה. סליחה, דפני. את מגיעה לפה, ישר מהמזגן, של כל המערכות הקיצוניים שמסתובבים שם כל היום, מגיעה לפה כמו איזה פרימדונה, נותנת לנו הוראות, נותנת לנו עכשיו קוראים את התחת בחוץ, בחום, וכל הבלגנים שיש פה, את לא מבינה כמה דברים אנחנו מתעסקים איתם, מחוטים במעל, מהגווניות במטבח, ועד ללכת להוציא הודעות לעיתונות, בגלל שיש איזה ספין של הממשלה, ואת יושבת כאן, נותנת לנו הוראות, מחלקת הוראות, ונותנת לנו... והנה יופי, אז מתעוררים גם בתוך החדר הזה מתעוררות האינטריגות, בדיוק כמו במעל. של מי נמצא בתקשורת? לא, זה לא אינטריגות. שרון, אנחנו עושים, בנוסף לעבודה מול התקשורת,
שבעבודה הזאת כבר מתייצים איתך, כי אנחנו מאוד מאוד מעריכים אותך. אני לא יודעת אליי, אני לא יודעת פה. באותה... אני לא רוצה לשבת פה יותר. אני מרגישה שמה שקורה כאן כרגע... לא, להתפלג בינינו זה דבר הכי ברור. סתם, אני לא מתפלגת, יש לי אום שאני צריכה להכין בסדר. אני... העמדה שלי בנוגע לזה היא ברורה. החיים שלי נהרסים, אחי. כן, תשים גבול מתישהו. זה חרא של פוליטיקאי, אני לא רציתי את זה, אבל זה, אני נקלעתי למצב הזה. אחי, אבל אתה פוליטיקאי לא רע. אני לא יכול לחזור בי עכשיו. אני פוליטיקאי לא רע, למה אתה אומר את זה? כי אתה מצליח להתמודד בתוך החרא הזה. כן, בהצלחה, אנחנו באים מחר. לא להרים ידיים, ולא מתעשרה דירה ב-500 שקל עכשיו. חס ושלום. האמת, הדבר שהכי קשה זה להעמיד פנים שאצלנו בקבוצה הכל בסדר. נו, ברור, כוף, ההצגה חייבת להימשך. שבעה שבועות לתוך המחאה החברתית הגדולה בישראל עומדים מארגני הערב בפני מבחן נוסף. האם יצליחו להוציא אל כיכרות הערים מיליון בני אדם? אפשר לפתוח את השירה של הבאס רגע? העם מתכנס ברחובות כמו שהוא לא התכנס מעולם בישראל, לא סביב נושא מדיני ובטח ובטח לא סביב נושא חברתי. חיבור בין כל המגזרים, או רוב המגזרים, שעד המחאה הזאת שררה ביניהם רק איבה וחוסר אמון, מתחילים לאט לאט להפשיר את המחיצות. על הרגל, כל הכבוד! הפגנות צפויות להתקיים הערב ב-18 ערים ברחבי הארץ, חוץ מתל אביב, ירושלים וחיפה. אתה שומע? רציתי להגיע היום אבא, האוטו נתקע. אנחנו נותנים אותו. אבא, אני לא שומע אותך. אין דינה על המצפר. אבא. אני אראה את זה בטלוויזיה. אני לא שומע כלום. אבא, אני לא שומע אותך. תחשוב טוב טוב, מה שאתה אומר היום. תחיה מזה, בלי קאפויים. חייבים להגיד היום שאתם מקרים מפלגה ועורכים לכנסת. כאלה, אתה לא מרגיש בודד, כי אתה לא קיים. אתה רק עוד פיקסל בנחיל אדם. אם כולם נלהבים, גם אתה נלהב. אם הם זוהמים, אתה בוער איתם. אבל אם אתה לרגע מסתכל מהצד, פתאום אתה מרגיש לגמרי לבד. כי מי לעזאזל כל האנשים המיוזעים האלה? אולי לזר זה ייראה שאני בן אדם חברותי. ולחבר'ה שלי, ומעכשיו נהיה חברים לעולמים. אבל למעשה, היינו רק חברים בפייסבוק, למשך פחות משלושה חודשים. זה הכל. בחדשות אמרו אתמול שיותר ממיליון איש יצאו בקיץ לרחובות ולכיכרות. ולמרות שזה לא עשה רושם גדול על ראש הממשלה,
מישהו אחד בכל זאת נשבר. בעל הדירה. באמת? וואי, תודה רבה. מה אז? אז כאילו, אני אמשיך לחוזה לשנה? נתקעתי ברמזור ארוך באי תנועה, יחד עם עוד 8 אנשים. לידי עמדו 2 אדונים מבוגרים שהסתכלו בחיוך בילד שלחץ על הכפתור להקדמת הירוק. גם אמא עם עגלה חייכה. בחור עם אופניים אמר לילד שזה לא באמת עובד, זה סתם כפתור ששמו כדי שאנשים לא ירגישו חסרי אונים, כמו כפתור סגור דלת במעלית. הילד מלמל שהוא יודע, אבל לפעמים יש דווקא כאלה שכן עובדים. החיילת אמרה לו, תאמין לי, אין שום כפתור שיכול להאיץ את הזמן קדימה, וכולם צחקו. ואחד המבוגרים מוסיף, ולצערי, גם אין את הכפתור ההפוך. הרמזור המשיך להיות אדום, אני מיהרתי, אבל לא היה אכפת לי. והיה נדמה לי שגם לאחרים לא. הסתכלנו אחד על השני בחיוך, ורוח נעימה פרעה את שערם של מי מבינינו שנותר לו עוד שיער. אם מצלמת התנועה שמעל הרמזור הייתה מצלמת אותנו, בטח היינו נראים לה כמו חברים ומשפחה בפיקניק. רציתי לשאול את האדונים הזקנים על מה הם מתלחשים, לתת לחיילת כמה עצות, להגיד לאמא איזה חמוד הילד. רציתי להחליף את המספרי טלפון ולהיפגש כל סוף שבוע. התחשק לי להתחתן פתאום, רק כדי שאוכל להזמין את כולם לחתונה. הרמזור הפך לירוק וכמו סוסי מרוץ, הם התפזרו כולם ברגע. נשארתי לעמוד. הרגליים מהססות לעשות את הצעד הראשון, מסרבות להאמין שהאינטימיות הנהדרת שלנו נעלמה בבת אחת ולעולם לא תחזור. עוד רגע הסתכלתי בגבם המתרחק, חציתי את הכביש במהירות והגעתי. רגע לפני שהרמזור שוב התחלף. Stardust of us.